שלום לכולם. אני אנסה לספר את סיפור המשפחה כפי שאני חוויתי אותה, כפי שסופרה לי, או כפי שאחרים סיפרו אותה לפי ראות עיניהם. אני בטוח שיהיו אי דיוקים, אבל אני מקווה שזה יהיה מספיק מעניין. התמונות מעיראק הן נדירות ומעטות. הנה כאן אמא ואבא ביום החתונה שלהם. בתמונה סבתא פרחה וסבא יוסף, בקושי היה לי איתו קשר. כאן אח של סבתא גורג'י, כאן סבתא חבאבא וחדורי, ההורים של אבא ניסים. כאן אתם רואים את הדודה היקרה סעידה, אחות של אמא, והנה כאן סבתא פרחה עם הנכד הראשון שלה, סמי, זיכרונו לברכה, שנהרג בהיותו צעיר. כאן זה סבא יוסף, ועוד פעם הדודה סעידה עם הבן סמי. כאן דודה נג'יה, אחות של אמא עם סמי, וכאן האחות הצעירה של אמא עם אמא שלה, האחות שרפין עם פרחה. כאן נדמה לי שזאת ענת, הבדודה שלי, לא בטוח. תראו את התמונות. כאן חבורה של כמה בני דודים שחלקם ידועים ולא ידועים. והנה אמא בהיותה צעירה, אמא סלימה או שולמית. כאן שוב אמא בעיראק, ליד איזה עמוד, באיזה בוסתן. כאן אמא בסמינר למורות, האמא היא הקיצונית משמאל. עכשיו שוב תמונה נדירה של אמא ואבא, כמובן שהיא צולמה על ידי צלם מקצועי, לא היו מצלמות אז לכל אחד. וכאן אני יחד עם אמא ואבא, אני מתאר לעצמי שאני כאן רק נולדתי. שוב אני כאן עם אבא שלי בעיראק באיזה גינה, ותראו את התפאורה מסביב. כאן אמא שלי איתי בעגלה, שימו לב איזה יופי של עגלה, עם אנוש. כאן הדודה שרפין עם הבן דודה שלי שלמה ואיתי. כאן הנה הדודה נג'יה וסלים בעיראק. שוב תמונות מאוד מיוחדות בעיראק. כאן תמונה שצולמה בטח על ידי צלם מקצועי, שוב עם התסרוקת והתספורת. וכאן שלושת הילדים הגדולים של נג'יה. כאן מישהי, אולי ענת. כאן הם ביום החתונה שלהם, נג'יה וסלים. והנה כאן סעידה ונג'י, כאן הלה ושלמה ביום החתונה. תמונה יותר. כאן כך היה נהוג לכתוב מאחורי התמונה את שם הסטודיו וכו' וכו', כדי שדברים לא יישכחו. זאת תעודת גמר של אמא שלי מאחד הסמינרים שהיא למדה, שוב אולי זה בית ספר תיכון. כאן אגדה שאבא שלי הביא מעיראק, אגדה של פסח ששמרנו אותה, דפוס דנגור. והנה שוב האגדה של פסח כפי שהיא נראית מבפנים. התמונות הן חלק מאיזו תוכנית שהייתה באינטרנט על ההיסטוריה של יהודי בגדד, מישהו מאנגליה שעשה את זה. ויש כאן איורים ויש גם קצת אינפורמציה שכמה יהודים היו בעיראק, כמה עזבו. בסביבות 120,000 יהודים עזבו את עיראק ללא כלום. וכאן זה תמונה שככה צילמו בעיראק. הנה הרובע היהודי של עיראק, איזו משפחה יהודייה בעיראק שצולמה, ושוב מתאר לעצמי משפחה מורחבת.
ככה נראה הרובע היהודי, השוק, וכאן תמונות מעכשוויות, 2000 ומשהו, איך נראה הרובע, כנראה לא השתנה הרבה בחלקו. הנה אני בקטנותי, עניבה, לבוש יפה, מסורק, משהו.